שבת חול המועד פסח, ושבת, זאת שבת מורכבת, יש אנשים שאוהבים שחול המועד הוא בלי שבת באמצע ואז יש זמן לעשות דברים. אבל אני רוצה לרגע להיות הסניגור, הסניגורית של שבת חול המועד פסח. מה זה אומר לצאת ממצרים, לרוץ לים סוף של פסח, אבל בין זה לבין זה יש איזושהי תחנת עצירה. ומה עושים ברגע הזה של העצירה? נותר להציע שבמידה מסוימת זה זמן לעשות איזשהו בדק בית ואיזשהו אה, חשבון ודין דברים של מה כן ומה לא כי אם מסתכלים על מה אנחנו קוראים בפרשה בפרשת קראת התורה של, של, של כל המועד פסח אני כבר בשבי של פסח בכל המועד פסח אז הרבה דברים הקשר של משה לקדוש ברוך הוא י"ג מידות רחמים השאיפה הזאת לראות את הקדוש ברוך הוא פנים אל פנים, לא יראני אדם וחי, נקבעת הצור, אתם תחטאו, ככה תחזרו בתשובה, זה המנטרה של הקדוש ברוך הוא יודגים למדות רחמים מצד אחד, מצד שני, ההבטחה הזאת שאנחנו בעצם נחטא, אז לכן אנחנו מקבלים את המתנה הזאת. יש הרבה דברים שקורים בקראת התורה הזאת, אז אני רוצה להגיד שיצאנו ממצרים, ועכשיו מה? אתם יודעים מה אנחנו לומרים? לא ברור לנו. אבל בשבילי שבת חול המועד פסח זה כמו ערב שבת בין השמשות. הגמרא מתארת לנו את הדברים שנבראו ערב שבת בין השמשות. אלה מאיתנו שממש מנצלים כל רגע מהשמונה עשרה דקות האלה בין הזמן של הדלקת נראות ועוד זמן שעוד אפשר מי שמאחר בכמה דקות לגנוב אותם. כשהגמרא אומרת הדברים שנבראו בערב שבת בין השמשות אני רוצה להסתכל על השבת הזאת כאיזשהו תהליך, איזשהו רגע של בין השמשות. יצאנו ממצרים, מה השארנו שם? היה משהו שרצינו לקחת איתנו? יש משהו שלקחנו וכבד לנו ואנחנו לא רוצים להמשיך איתו לים סוף? זה זמן לעצור, לא לרוץ. ואני גם רוצה להגיד, כל כך הרבה הכנות היו לחג הזה. השבת הזאת, היא דורשת מאיתנו לשבת, להתבונן. לעשות איזשהו בדק בית פנימי. דם אין באת? לאן אתה הולך? איזשהו בדק בית פנימי. מה השארנו במצרים ואנחנו רוצים להגיד על זה תודה? מה השארנו במצרים ויחסר לנו? איך אנחנו באמת מכינים את עצמנו להגיע למת... לקריעת ים סוף מוכנים לדבר הזה, מוכנים לקפיצה הזאת? אני רוצה להגיד, לא להיגאל מחוסר ברירה, אלא להיגאל מבחירה. ואני מרגישה ששבת חול המועד פסח נותן את הזמן הזה להמתין לרגע ולהגיע לים סוף מתוך בחירה, לא, לא מתוך פחד שאנחנו רצים מהמצרים, אלא לרוץ לתוך, אני קוראת לזה החיבוק של הקדוש ברוך הוא, החיבוק של עם אלאה. אנחנו מחפשים ורוצים את השותפות הזאת, אנחנו רוצים את הפנים אל פנים, אבל בשביל הרצון הזה צריך לרגע לעצור. שבת חול המועד פסח. זה רגע באמת לעצור כדי שנוכל באמת להגיע גם לשירת הים. שבת שלום, חג שמח.